תראה מה השם עשה, רוני, השביט את העולם! סימן טוב, השביט את הכדור! הכל סגור, אני מונע ממך, אני מסביר לך, אני נותן לך עכשיו מוסר להבין. הכל סגור, אין לטוס לחול, אין הכל כלול, אין מלונות, אין מסיבות, אין יציאות, אין שום דבר. אי אפשר לצאת בפסח הזה כמעט, כמעט סופי, אי אפשר יהיה לצאת מהבית. אי אפשר יהיה ללכת ולעבוד כי אין עבודה. וגם אלה שיש להם פוטרו או הופסקה עבודתם לאלתר. המשכורות ספק אם ייכנסו ויגיעו. וזה בתוספת לזה שיש 1,200,000 עניים בישראל. ילדים רעבים לאוכל ולחם, לפת לחם. ובפסח הזה יותר מכל הפסח הקודם שידענו, הולך להיות רעב גדול בארץ, כמו שכתוב, ויהיה רעב גדול בארץ, ייפול רעב גדול בארץ. כבר היום אתה רואה אנשים מסתערים על הסופרמרקטים, לא משאירים כלום על המדפים. המצב כרגע הוא לא ידוע. שהקדוש ברוך הוא מביא משהו לעולם, או מכה את העולם במכה, זה לא סתם. זה למד אותנו מוסר גדול בחיים. ואומר הקדוש ברוך הוא, לשווא הקאתי, מוסר לא לקחו? אם הבאתי משהו בעולם, אם הבאתי משהו והראיתי לכם, לא תיקחו מזה מוסר? לא תבינו מזה משהו? לא תשכילו ותבינו מה שאני רוצה שתבינו? הרי בכל דבר בעולם יש סיבה שזה קורה. בכל דבר שאתה רואה יש סיבה שזה קורה. בורא עולם בפסח הזה אומר לך מה אני רוצה? לשווא הקאתי, מוסר לא לקחו? אני עכשיו רוצה את עם ישראל, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין צדיק זין. איך ננצל מחבלו של משיח? איך ניצלים מיום הדין? על ידי תורה ומעשים טובים, גמילות חסדים. יש פסח והגעת לבניך. יש פסח על השולחן, עם האוכל, עם המצות, עם היין, עם האגדה. לא ממהרים, אין לאן לצאת, כלום. עכשיו הפסח הזה, עכשיו הפסח הזה, אתה שלי? אתה עושה חסד עם הילדים שלי? האם אתה אוסף ואוגר ממון לעצמך? או שאתה לוקח ונותן לאלה שאין להם, אין להם לאכול? זה הזמן לתת. בצער, אומר רבי נחמן, הרחבת לי. מי שרוצה שיהיה לו רוחב, שיהיה לו לב רגוע ושקט, בצער, בצער, עכשיו תרחיב. עכשיו תיתן. עכשיו בוא נראה למי אתה דואג. שבודקים לך את הלב, לא בודקים את הלב. מה אומרים לך? תושיט לי את היד. לפי היד יודעים מה יש לך בלב. עכשיו בוא נראה אותך נותן, נראה מה יש לך בלב. קדוש ברוך הוא הביא לנו מתנה, להתנקות מכל הצרות. איך מתנקים מהצרות? שאתה דואג שיש אלה שיש להם צרות, ישבו הבית במנוחות. הבאתי עכשיו צרה לעולם, לנקות אותך, לתאר אותך. כל העוונות שלנו בחיים זה דמים. וכסף נקרא דמים. אתה בכסף הזה שזה דמים, קונה דם לאחרים, אוכל נהיה דם, בזה שהם סבעו ולא נשארו רעבים, בזה שנתת להם מדמך, הקדוש ברוך הוא ינקה את דמך ואת דם ילדיך. זה הזדמנות שלנו. עכשיו, פשוט just do it. לעשות את זה. את מה? לתת חסד. חסד. עולם חסד ייבנה. לפתוח את הלב, לפתוח את הכיס, לתת.